הפיתוחים של מכון וולקני הם הפלא שקורה כשהייטק פוגש חקלאות. מכון וולקני מציין 100 שנה, ולמחקרים המתבצעים בו יש השפעה ישירה על צלחת המזון שלנו. הם מבטיחים שגם בעוד 50 שנה, בעולם משתנה, אנשים יוכלו ליהנות ממזון איכותי, בריא ומגוון. הידע הקיים במכון מושך גופי מחקר, אקדמיה וגורמי תעשייה מובילים בארץ ובעולם לשתף פעולה. במעט שנות קיומו פיתח המכון כ-1,000 זנים ייחודיים ומעל 650 משפחות פטנטים. מכון וולקני בעל שם בינלאומי. מדי שנה מגיעים למכון כ-400 סטודנטים וסטודנטיות מהארץ ומחול. כ-160 משלחות מכ-50 מדינות, והוא זכה בפרס אונסקו על תרומתו למחקר. המחקרים המתבצעים במכון מצמצמים את הפערים שבין עולם מתחמם, מיעוט מקורות מים וקרקע, ומשבר מזון עולמי לבין העלאת התפוקות והספקת מזון לאוכלוסייה עולמית גדלה של 8 מיליארד איש. השינויים האקלימיים שאנו חווים הם התחממות ומיעוט מקורות מים. מתוך מגמה לעשות שימוש נכון במשאב המים, החוקרות והחוקרים בוולקני פיתחו מערכת תומכת החלטות מיוחדת, המשלבת בין חישה מרחוק באמצעות רחפנים ולוויינים וניתוח מצבם של שטחים חקלאיים. המערכת מאפשרת לחקלאים לדעת בכל רגע מהי רמת המים בקרקע ובגידולים החקלאיים, לאיזה צמח או אזור בחלקה חסרים מים וכמה. ולא זו בלבד, המערכת יודעת לנתב את הנתונים ולהפעיל מערכות השקיה חכמות המסוגלות להמטיר מים באופן נקודתי ומדויק רק למקומות שבהם חסרים מים באותו רגע, ובכך לחסוך כמויות אדירות של מים. מחקרים רבים מראים כי כמות הדגים בים הולכת ופוחתת משנה לשנה באופן המאיים על הביטחון התזונתי בעולם. חוקרי וולקני הצליחו לפתח זנים משופרים של דג אמנון, המציגים תנובה ורווחיות גבוהות ואף קיימות משופרת. החוקרים פועלים גם לפיתוח תרביות מתאי אמנון שניתן לגדלן ולהרבותן ללא הגבלה, ובכך לייצר בעתיד פילי דג במעבדה, לייתר את הצורך בדייג, לשמור על הסביבה ולאפשר ביטחון תזונתי לאוכלוסיית העולם. ארגון הבריאות העולמי פרסם לאחרונה מחקר מדאיג. אחד מכל 5 אנשים בעולם יחלה בסרטן. מדובר בלא פחות ממגפה עולמית. במכון וולקני הצליחו למצוא חומרים מצמח הקנאביס הפועלים כנגד תאי סרטן השחלה במנגנון ייחודי. החומרים האלו מסוגלים להרוג בעיקר את התאים הסרטניים וכמעט ולא לפגוע בתאים בריאים. תוצאות המחקר הן הבסיס לניסויים קליניים שיתבצעו בעתיד ויוכלו להוכיח את יעילות הטיפול המשולב של קנאביס ותרופות כימותרפיות לשיפור הטיפול בחולות סרטן השחלה. הזנה נכונה ויעילה של צמחים היא אחת הדרכים המרכזיות להעלאת כמות היבולים. חוסר בדשנים יביא לאיבוד גידולים רבים, ואילו עודף בהם יזיק לגידולים, לאדמה ולמי התהום. לא כל הצמחים והעצים זקוקים לאותה כמות דישון בכל רגע נתון. לפיכך, החוקרים והחוקרות של מכון וולקני פיתחו מערכת חדשנית שיודעת לחוש כל עץ בנפרד, להבין בדיוק מה חסר לו ולכוון את ההזנה שלו באופן מדויק בהתאם לצורך. מדובר בלא פחות ממהפכה בתחום הדישון שהביאה לחיסכון אדיר בכסף, לשמירה על הקרקע ולהגדלה משמעותית של היבול. חקלאות תעשייתית מספקת את כמות המזון הנדרשת בעולם המודרני, אך גם מייצרת כמויות עצומות של פסולות המזיקות לסביבה. המחקרים במכון וולקני מובילים בתחום הטיפול בפסולת חקלאית. החוקרות והחוקרים בוולקני פיתחו שיטות המאפשרות לקחת פסולת, כמו פסולת מזון, פרש בעלי חיים, בוצות, שפחים ופסולת פלסטיק, ולהפוך אותה לחומרים מועילים. חומרים אלו יכולים לשמש כמקורות לאנרגיה מתחדשת ולטיפולים חקלאיים, כמו תחליפי דלקים, תחליפי דישון ומטייבי קרקעות. בכך הזבל הופך למשאב ולאנרגיה בחקלאות ובתחומים אחרים. בעיית הפלסטיק העולמית מוגדרת אחת הבעיות החמורות המאיימות על המשך קיומו של כדור הארץ. מרבית מוצרי המזון התעשייתיים, ובכלל זה גם תוצרת חקלאית, נארזים באריזות פלסטיק. החוקרות והחוקרים בוולקני מיישמים שיטות ננו-טכנולוגיה מתקדמות לפיתוח אריזות מיוחדות כתחליף לפלסטיק, העשויות מחומרים טבעיים ומתכלים, ואפילו אריזות אכילות, העשויות מסיבים תזונתיים. כל אלו מאריכים את חיי המדף של הפרי והירק. מחקרים אלו ואחרים מראים לנו כיצד החוקרות והחוקרים מתמודדים עם אתגרים גוברים ומתעצמים. הרצון לשמור על הטבע ועל האיזון הביולוגי מול הצורך בהזנת האוכלוסייה ההולכת וגדלה בעולם הולך ומתחמם. מכון וולקני, לעוד 100 שנים של מחקר חדשני ופורץ דרך.